בוקר טוב לכולם. הנושא שלנו היום הוא SQL Profiler, שזה אחד מהכלים שעוזרים לנו להבין מה הולך בתוך ה-SQL. וה-SQL Profiler שייך למשפחה גדולה יותר של כלים שנקראים פרופיילרים, והתפקיד שלהם זה לעזור לנו להבין מה קורה בתוך הקוד שלנו. אנחנו מייצרים מוצר תוכנה, לפעמים אנחנו מסתכלים על מוצר תוכנה שמישהו אחר ייצר, ואנחנו שואלים את עצמנו איך זה עובד, איך, כמה זמן רצות הפונקציות שלנו. יכול להיות שאנחנו שואלים את עצמנו איזה שאילתות זה עושה מול ה-SQL, יכול להיות שאנחנו שואלים את עצמנו כל מיני דברים, למשל איזה תעבורה הוא עושה באינטרנט וכולי. והרבה פעמים יש לנו כלים שנקראים פרופיילרים ומאפשרים לנו להתלבש על היישום שאנחנו רוצים לבדוק אותו ולראות מה יוצא ממנו החוצה כלפי יישומים אחרים, כלפי האינטרנט, כלפי כל מיני מקומות. מישהו שמע במקרה על פידלר? פידלר. פידלר זה הפרופיילר הנפוץ לתקשורת עם האינטרנט. אם היינו מפתחים כאן יישומים שהם מדברים החוצה, אז היינו משתמשים בפידלר. הפידלר יושב על היציאות של ה-HTTP ומקשיב למחשב מה הוא משדר החוצה ומה הוא מקבל פנימה. אוקיי? אז כרגע מה שמעניין אותנו ונדבר עליו היום זה הפרופיילינג טול של ה-SQL, שבעצם יושב על ה-SQL סרבר ומאפשר לנו לדעת מה אנחנו שולחים ל-SQL, ובמידה מסוימת גם מה ה-SQL מחזיר לנו, אוקיי? איזה שאילתות ה-SQL מקבל, איזה דברים ה-SQL מתבקש לעשות. אוקיי, כדי להפעיל את ה-SQL פרופיילר אפשר ללכת לכלים של ה... כן, מתוך ה-SQL, אני רוצה לפתוח את ה-Tools. איפה ה-Tools הזה? הנה. אוקיי, הנה זה פה. אתם יכולים לראות כאן שיש כאן Performance Tools, אתם יכולים לראות SQL Server Profiler. אוקיי, זה אם רוצים להפעיל אותו בנפרד. ואם אני מפעיל את ה-Management Studio, אז... יש לנו רשת, נכון? אז אתם יכולים לראות שיש לנו כאן בטול זה SQL Server Profiler. אוקיי, פתחנו אותו. הוא מבקש להתחבר לדאטאבייס. אני אחבר אותו לסאפ 2007. לשרת, סליחה. אוקיי, אז הנה נפתח לנו הפרופיילר, ואתם רואים שהוא פותח לנו כאן משהו שנקרא Trace Properties. בואו נסגור את זה רגע ובואו נסתכל מה יש לנו כאן. כדי להתחיל Trace, מה שאני צריך לעשות, אתם רואים שיש לי כאן New Trace, אוקיי? New Template, תכף נדבר גם על הטמפלייטים וכל מיני אופנים. בואו נתחיל סתם ב-New Trace, אוקיי? כשאני מתחיל Trace, הוא קודם כל מבקש ממני לדעת לאיזה סרבר אני רוצה להתחבר. בואו נגיד שאנחנו מתחברים לסאפ 2007. ומה שאני הולך לעשות עכשיו זה פשוט להפעיל אותו, אוקיי? לשנייה אני אפעיל אותו. תראו שאני לא בוחר כלום ולא משנה כלום. אני אומר לו run. מה שהולך לקרות עכשיו זה שהפרופיילר יאזין לכל מה שקורה בסרבר שלנו, SAP 2007. זה סרבר מאוד פעיל. אנשים מחוברים אליו עם הקליינטים של SBO, אנשים מחוברים אליו לכל מיני צרכים אחרים, מעלים דאטאבייסים, מורידים דאטאבייסים, ואפילו שרוב החברה יושבת פה, אתם יכולים לראות שבסרבר קורים דברים בקצב, קשה לי לאמוד את זה, אני לא יודע להגיד כמה רשומות יש כאן, אבל יש כאן. אתם רואים שיש הרבה מאוד. אוקיי? אני אעצור רגע את הטרייס. אני יכול לעשות לו או פוז, או ממש לעצור אותו. אני אעצור אותו לרגע. סתם אני אעבור, אתם יכולים לראות שהוא אומר, נגיד SQL Batch Starting, Batch Complete, והוא אומר לי איזה שאילתת SQL הוא עושה. כשהוא עושה טרנזקציות אז הוא אומר Start Transaction, End Transaction, Commit, Rollback. הוא אומר את כל הדברים האלה של, של ההתנהלות שלו. אתם יכולים לראות שכשהוא מפעיל Stored Procedure אז הוא אומר לי אני מפעיל את ה-Stored Procedure, זה ה... דיברנו על ה-Stored Procedure הזה בעבר, SQL, Execute SQL, הוא יכול להפעיל שאילתת SQL דרך Stored Procedure, אז זה ה-Stored Procedure הזה, זה יכול להיות שהמקור של זה Sub Business 1. הנה, אתם רואים שהוא אומר לי, ה-Application Name זה Sub Business 1.
אוקיי? אז זה מאוד נחמד, זה מאפשר לי להפעיל את הסרבר ולדעת מה קורה בסרבר. אבל זה לא כל כך שימושי בגלל שאנחנו רוצים לחתוך את זה טיפה. אנחנו לא רוצים להשתמש בכל הטרייס, אנחנו רוצים לעשות פילטר על הטרייס. נכון? אנחנו רוצים לראות רק את האינפורמציה שמעניינת אותנו. לצורך העניין, אם יש לי דאטאבייס מסוים שאותו אני רוצה לראות, אז אני יכול לעשות פילטר לפי דאטאבייס, ואני יכול לעשות פילטר לפי עוד הרבה דברים אחרים. בואו נחזור ונסתכל על זה טיפה. אוקיי, אני אסגור את הפרופיילר הזה. אתם רואים שיש לי כאן את החלון תוצאות, הוא לא מעניין אותי יותר. אני אתחיל טרייס חדש באותו סרבר. ומה שאני אעשה, אתם רואים שיש כאן טאב שמאפשר לי לעשות Event Selection. אני יכול לבחור את האירועים שאותם אני רוצה לנטר, אותם אני רוצה כחלק מהטרייס שלי. אז קודם כל אני יכול להגיד לו מה אני רוצה, ואתם יכולים לראות שאני יכול להגיד לו כאן Show All Events. בדיפולט הוא מראה לי רק את האיבנטס שבחרתי, אני אגיד לו Show All Events. אתם יכולים לראות שיש לו הרבה מאוד איבנטים, איבנטים שקשורים ללוגין לדאטאבייס, איבנטים שקשורים להבטחה של הדאטאבייס, איבנטים שקשורים לאובייקטים של הדאטאבייס, איבנטים שקשורים לוויואים של הדאטאבייס, איבנטים שקשורים לכל מה שאפשר לעשות עם ה-SQL Server. בואו נניח לצורך העניין שהאיבנטים היחידים שמעניינים אותי זה איבנטים של SQL רגיל, אוקיי? יש כאן ענף של איבנטים של SQL, אפשר לעשות קליק ימני ולעשות בחירה על כולם, אתם רואים. בואו נשאיר את זה ככה, נגיד שאני מתעניין רק ב-SQL ולא מתעניין בשום דבר אחר, אבל אני גם רוצה לפלטר לפי איזשהו דאטאבייס מסוים. אתם יכולים לראות שיש כאן קולום פילטר. נחץ קולום פילטר, אתם רואים שהוא שם כאן... לא, אני יכול לעשות את זה גם משם, אבל ציפי מכירה כנראה דרך אחרת. איפה זה ה-DB name? Database ID, נכון? זה זה? לא, Database name. אוקיי, אני לוחץ על זה, אז הוא כבר שם אותי פה. הוא כבר שם אותי מוכן לעשות פילטר, יופי, תודה ציפי. ואני אגיד לו שאני רוצה, אתם רואים שזה like ו-not like, שזה האופרטורים של SQL. כן? אז אני אגיד לו שאני רוצה דאטאבייסים שנקראים Assets 1 Infrastructure. אני כבר לא זוכר את ההמשך, Infrastructure Trial, זה הדאטאבייסים שאני משתמש בהם, ואני שם פה אחוז. אחוז זה אומר לו, אוקיי, אם זה מתחיל ככה וממשיך במשהו, לא משנה מה, אז תמשיך, אז זה בסדר. אז זה הלייק שלי, אתם רואים שיש כאן פילטר. אתם יכולים לראות שיש כאן עוד פילטר שאני לא שמתי אותו, שהמערכת שמה אותו. הוא אומר, אני לא רוצה שתראה לי אירועים שבאים מהפרופיילר. אוקיי? הפרופיילר באופן אוטומטי מסנן את עצמו. רואים את זה? אוקיי. אוקיי, אז בנינו פילטר שמפלטר לנו רק לדאטאבייסים שמעניינים אותנו. בואו נריץ את הפילטר הזה. טוב, הטרייס רץ. לא קורה כלום כי אף אחד לא משתמש בדאטאבייסים האלה. בואו נשתמש בהם בכוח. הנה הדאטאבייסס. אז אנחנו צריכים חיבור ל-SQL ה-2007. אוקיי. בואו נלך לדאטאבייס שנקרא Assets 1 Infrastructure Trials. אני אקח את זה ואני אעשה כאן query select כוכבית from כן, זה שאת פותחת טבלה ועושה משהו פה בסטודיו זה למעשה עושה שאילתה מאחורה. כן, בהחלט כן. בואו נציץ. אוקיי, מה קרה? 4 שאילתות. לא 4 שאילתות. 4 רשומות, אבל כל אחת אומרת משהו אחר. אחת אומרת התחלתי batch, אחת אומרת התחלתי statement, אחת אומרת סיימתי statement, אחת אומרת סיימתי את ה-batch. אוקיי? אתם תראו שפעולות שהן נראות קטנות קורות פה בהרבה שלבים, כי ה-SQL Server מטפל בהם הרבה. זה לא השאילתה שלך. זה לא השאילתה שלך. רגע, בואו נראה באיזה דאטאבייס מדובר.
לא שמתי את הטור הזה. אתה יכול להפסיק? אוקיי. לא, זה אי אפשר. אחרי שהטרייס רץ, אחרי שהטרייס רץ, אי אפשר לקסטם אותו. רגע, פרופרטיז, לא, הוא נותן לי. רגע, בואו נראה. אני צריך לבחור את הטורים, זה כאן, Organize Columns, ואני רוצה לבחור... הוא לא נותן לי לבחור חדשים. לא, זה לא נותן לי. טוב, נכון, האפליקיישן הוא סאפ, נכון, נכון, מעניין מאוד. ולמה הסאפ עושה שאילתות? אף אחד לא מחובר לדאטאבייסים האלה, רק אני. אולי... כן, יכול להיות שזה מחובר אצלי בתחנה. לא, יש לו כזה שבודק אם יש לו התראות. תגיד לי, אחוז זה לא רק תו אחד, כשעושים לייק, זה לא הכל. מעניין. הנה, אוקיי, הנה הוא, כנראה שפספסנו אותו קודם. הנה הוא, הנה הקודם. זה הקודם? טוב, אני לא יודע, עכשיו הוא נתן. אוקיי, select כוכבית from OACT, ארבע שורות, ואתם רואים שהאפליקיישן name זה Microsoft SQL Server Management Studio. עכשיו, בטח אתם שואלים את עצמכם מדי פעם, כשפותחים פה את הדאטאבייס ולוקחים טבלה ואומרים לו, אני רוצה לערוך את השורות הראשונות, כן, edit top at 9 rows, בגרסה הקודמת זה היה edit table, שאתם יכולים לערוך את הטבלה, open table. אז הנה הוא מביא את הנתונים, הוא עשה שאילתה מאחורה, נכון? אז מי שסקרן אותו איך זה עובד, הנה השאילתה. אפשר גם לקסטם את זה. כן, אפשר לקסטם את זה, אפשר לעשות עם זה כל מיני דברים מעניינים. אז הנה השאילתה, סתם להראות לכם שאפשר להשתמש בכלי הזה כדי להציק לדאטאבייס. אז זאת הייתה היכולת שלנו לשים פילטר, ועכשיו אתם בטח שואלים את עצמכם, טוב, בסדר, לי יש דאטאבייס אחד שאני עובד איתו, אני עובד איתו כל הזמן, למה אני צריך כל פעם להתחיל לבנות את זה, לשים פילטרים, להתחיל להתעסק? אז כמובן שבשביל זה יש פתרון שנקרא טמפלייט. אוקיי? אז אמרנו זה new trace, זה החלון שראינו עכשיו, מתחברים לדאטאבייס, בוחרים את האיבנטים, שמים פילטרים, עושים מה שרוצים, והלחצן הבא זה new template. אוקיי? new template זה אומר אני רוצה לעשות טמפלייט חדש. טמפלייט name, אני אגיד לו infrastructure, בסדר נגיד? אני יכול לעשות את הטמפלייט הזה על בסיס איזשהו טמפלייט שכבר קיים. בואו נגיד שאני אתחיל מהטמפלייט הסטנדרטי, בסדר? ואתם רואים שיש כאן וי שאני יכול לסמן use a default template for selected server type. זאת אומרת, אני רוצה שזה יהיה הדיפולט שלי. כשאני עושה טרייס חדש, אני רוצה שזאת תהיה הטמפלייט שאני משתמש בה, אני יכול לבחור שלא. אוקיי? אני יכול לבחור כל טמפלייט אם אני רוצה שהיא תהיה הדיפולט או לא. לא, זה בסדר גמור לי. זה בסדר גמור לי. וב-Event Selection, אני נניח שאני רוצה רק את הפילטר הזה על הטורים, בסדר? בואו נלך לדאטאבייס name, אין לי אותו, יש לי אותו. דאטאבייס... איפה הוא? בואו נלך מהכיוון השני, בואו נלך מכאן. דאטאבייס name, הנה הוא. Like, נעשה עוד פעם, Asset. one in אחוז. יופי, מצוין. אנחנו עושים לו סייב, ועכשיו אני אעשה טרייס חדש. אוקיי, אני מתחבר, ואתם רואים? כאן כתוב לי שאני משתמש בטמפלייט, assets one in user default. אני אעשה לו run, והוא כבר מפלטר לי על הדאטאבייס שלי. אתה יכול גם להגדיר טרייס ולפתוח אותו. לא, לא, open trace זה משהו אחר, מיד נראה את open trace. אוקיי, בואו נראה רק מה תכננו. אז ראינו איך עושים פילטרינג על הטרייס, ראינו איך עושים טמפלייטים. כמובן שמה שהצגתי על הסינון זה סינון קטן, אפשר לסנן בצורה הרבה יותר מתוחכמת. אפשר על כל טור להחליט מה בדיוק הסינון שאנחנו רוצים, אוקיי? וזה ביחד עם הבחירה של האירועים נותן לנו באמת שליטה מאוד מאוד מוצלחת על הטרייסים.
אוקיי, עכשיו בואו נראה מה קורה כשאנחנו רוצים לנתח את הטרייס, אנחנו רוצים לשמור אותו. בואו נחזור חזרה לפרופיילר. אוקיי, בואו נראה, יש לנו כאן טרייס, הוא רץ כמה זמן, הוא מקבל מסאב ביזנס 1 כל מיני עניינים. מה הוא קיבל סליחה. פה הוא התחיל בכל מיני existing connections, מי מחובר לדאטאבייס הזה, בסדר? הוא קיבל כמה הוראות מביזנס 1 שכנראה פועל אצלי במחשב ומחובר בדיוק לחברה הזאת. ועכשיו אני עוצר אותו. אוקיי? ואני מחזיק ביד את הטרייס. אני יכול לקחת את הטרייס הזה, ואני יכול קודם כל להשתמש בו כמו שהוא. אני יכול לעשות Ctrl F, ואם אני רוצה לחפש משהו, אז אני יכול לחפש אותו. אין לי שום בעיה, אני יכול לחפש אותו בטור מסוים. אוקיי, ואני יכול לחפש אותו באופן כללי בכל הטורים, אני יכול match case, לא match case, וזה יכול לעזור לי למצוא נניח שאילתה שאני רוצה. אוקיי, זה אופציה אחת. כן, אני יכול file, save. אני יכול לשמור את הטרייס הזה, אני יכול לשמור אותו או בקובץ מיוחד של טרייס שנקרא TRC, ואני יכול לחלופין להעתיק אותו, Ctrl A לצורך העניין, כן, Ctrl A, לא בוחר לי הכל. לא, אני יכול לבחור אותו אולי עם שיפט, ככה, לבחור, לעשות קופי ואז לעשות פייסט, לפעמים נוח לי לעשות פייסט ל-SQL, ל-Excel, לפעמים נוח לי לעשות פייסט ל-Word, אז מבחינה זו הדאטה פה הוא זמין כדי שנוכל לנתח אותו, ויש לו עוד דבר אחד מאוד נחמד שפחות מכירים, אפשר לעשות לו save ולהגיד לו, אני רוצה לשמור ל-Trace Table. אוקיי, בסדר, אני שומר ל-Trace Table, הוא רוצה להתחבר לדאטאבייס, לסרבר, הוא אומר לי, תגיד, לאיזה דאטאבייס אתה רוצה לשמור את זה? הוא הולך פשוט לשמור את זה בתוך טבלה. אני אחזור... כל אחד מהם זה שדה. אני לא יודע בדיוק איך הוא שומר את זה, לא בדקתי אף פעם את המבנה הפנימי שלו, אבל אני אשמור את זה ב-Infrastructure Trials, ואני אבנה טבלה חדשה שאני אקרא לה MyTrace. בסדר? שמרתי? טוב, בואו נסגור רגע. בואו נגיד לו open. אני רוצה מ-trace table. אוקיי. אני רוצה מהדאטאבייס שלי. הנה הוא. הנה my trace, אוקיי, הוא מזהה את הטבלאות שיש בהם trace, אני פותח. אוקיי, אז תגידו לי, טוב, נו, מה אתה מתלהב? אתה יכול לשמור לטבלה, אתה יכול לשמור לקובץ טקסט, אתה יכול לשמור סתם לקובץ, מה היתרון לטבלה? אז תראו, בטבלה יש לו קסם מיוחד, אתה יכול לעשות replay. אתה יכול להגיד לו, תריץ לי מחדש את השאילתות שהרצתי קודם. בסדר, מה שהקלטתי בטרייס, עכשיו אני רוצה להריץ את זה עוד פעם. לא סתם, כמו שאתם רואים, אני יכול לעשות כאן כמו דיבאג. אני יכול לעשות עם F10 ללכת צעד, ואני יכול לשים לו ברייקפוינטים. F9 שמתי ברייקפוינט, אוקיי? בואו נריץ אותו רגע. טוב, הוא אומר לי שהוא לא מוכן, בגלל שבשביל לעשות טרייס שאפשר להריץ אותו מחדש, צריך להיערך מחדש. צריך להיערך מראש, צריך לבחור שהטרייס יכלול כמות מסוימת של טורים. אתם רואים את הרשימה פה, הטורים שחסרים לו, שזה טורים שהוא חייב כדי לשחזר את זה. שזה בסדר, אני לא מתכוון להתאמץ על זה יותר מדי. זה גם לא כל כך שימושי בשיטה שבה אנחנו עובדים, אבל שתדעו שיש את הדבר הזה גם כן. אוקיי? אז זה היה SQL פרופיילר. ראינו שאפשר לעשות פרופיילים לכל מיני דברים. ה-SQL פרופיילר עושה פרופיילר ל-SQL. אפשר לפלטר אותו ואפשר לבחור איזה טורים יופיעו בטרייס שלנו לפי מה שמעניין אותנו. אפשר לקחת את התוצאות ולשמור אותן בכל מיני צורות, אפשר לקחת אותן ולנתח אותן בכלים אחרים. אפשר לעשות טמפליטים, וטמפליטים זה דבר חשוב, כי אם אתם עובדים עם דאטאבייס מסוים ואתם מגלים שאתם צריכים פרופיילר, אז דבר ראשון אתם בונים לכם פרופיילר לדאטאבייס הזה. לי יש במחשב שלי פרופיילרים לדאטאבייסים שאני עובד איתם. אפשר לשמור לקבצים, אפשר לשמור לטבלאות, ואחר כך גם להריץ את מה ששמרנו לטבלה עוד פעם בדיבאג.